לכם, זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, שלום לאיתן זליגר. אהלן, אהלן. מה העניינים? לא רע. אבי רבינה, גם איתנו, רדיו קול חי. שלום. מה המצב? יותר טוב מאתמול. אני שמחה. טוב, קודם כל יהיה איתנו היום השר שוסטר, יהיה איתנו חבר הכנסת שלמה קרעי, מיד יצטרף אלינו כאן לאולפן. תוכנית מעניינת, כי יש התפתחויות, צריך להגיד, גם איתמר בן גביר וכל הסיפור, הסכם עודפים עם הליכוד. זה הפסטיבל הקבוע סביב הדברים האלה. צריך להגיד שני דברים. קודם כל, זה קצת לא צבוע, אני כבר לא רוצה להיכנס לזה, כי זה נראה כאילו אני משווה בין איתמר בן גביר לבלד, כאילו העניין הזה, אבל מי שאישר את המשותפת, ויאיר לפיד אמר שהוא יקים ממשלה בתמיכת המשותפת, עדיף להרגיע באותו יום. אבל אני רוצה להגיע לנקודה הרבה יותר חשובה. מי שהצבנו אותי הבוקר זה לא יאיר לפיד ולא מרב מיכאלי, שעם כל הכבוד... תכף נתעצבן עליהם ביחד. עם כל הכבוד לתפיסות שלה וכל הדברים האלה. מי שהצבנו אותי היום זה בעיקר שרי הליכוד, השבוע האחרון. ההתנערות שלהם מאיתמר בן גביר היא מזמינת ההתקפות. מי שמתנער מהבוקר מאיתמר בן גביר, הוא יהיה בקואליציה שלהם. חברים, לא יודע אם הבנתם, בלי איתמר בן גביר אין לכם קואליציה. עכשיו, אתם תזמינו את ההתקפות. מי שאומר שהוא אשם, אומרים עליו שהוא אשם. שרי הליכוד אלופים בלהתקפל. לא ראיתי התנהלות חשבתי כזאת... חשבתי אלופים בלהתקפל. אלופים בלהתקפל. לא ראיתי התנהלות כזאת של מפלגה. איפה שאפשר לכופף את הראש, הם יכופפו את הראש. את יודעת, הראשון שעשה את זה, זה היה יריב לוין שבוע שעבר, הציר... אנחנו, בסדר, אנחנו עם בן גביר, אבל בקואליציה שלנו לא יהיה אחריו מירי רגב, יובל שטייניץ, יואב גלנט. עכשיו זה סוג של להשתמש ולזרוק. הליכוד הלך וחיזר אחרי בן גביר, הלך לעשות את החיבור הזה בין סמוטריץ' לבן גביר, ובסוף מה? בסוף אתם הולכים, אפילו מוסרית, לפני שאנחנו מדברים כרגע, מה יהיה בסוף? הרי כולנו יודעים, כמו שאיתן אמר, בסוף אנחנו צריכים את האצבע של בן גביר, הוא ייכנס ל-61. הרי בן גביר עצמו מצהיר שהוא לא יכול, לא ייכנס לקואליציה עם מזרקות החרדים. החרדים לא יכולים להיכנס בלי בן גביר. הכל פה חבילה אחת, מקשה אחת. אני לא רואה את זה קורה, הצהרות לחוד ומעשים. טוב, בואו נתחיל עם ציוצים, נראה את התגובות. בואו נגיד ככה, מה שקרה היום, הסכם עודפים נחתם בין הליכוד לבין הציונות הדתית, בפלג הציונות הדתית, והתחילו המתקפות, חברים, הלפיד אנחנו רואים עכשיו. טוב, תכף נראה את הציוצים. הסיפור הוא בגדול שהאנשים שהכשירו את הרשימה המשותפת, אגב, שימי לב שאיר לפיד... פתאום נרתעים מבן גביר. לאחרונה הציוצים שלו לא תופסים בציוץ אחד, אז הוא לוקח כל ציוץ ושם את זה בכמה טייקים ככה, וגם זה לא תופס, כי כולנו זוכרים... הוא מנסה לייצר אווירה של איש אחד. תקשיבי, את זוכרת מה הוא אמר לרינה מצליח לפני חודש? לפני חודש, לא הרבה זמן. הוא אמר, אני אקים ממשלה לא בתמיכת... היא עם הרשימה המשותפת. מי יושבת שם ברשימה המשותפת? היא בעיה זבק. לא אחרת, יש גם עוד כמה חביבים שיושבים ברשימה הזאת. בוא נראה את הציוץ של לפיד. נתניהו חתם הסכם עודפים מפלגת ברוך גולשן ובן גביר, חסינות משוחד תמורת תמיכה בטרור. זה באמת עצוב. אני בגדול, אני חושב שיאיר לפיד הוא מפלגה חשובה בישראל, הוא תהיה מפלגת האופוזיציה הגדולה בישראל, לפחות כתקוותי, אבל הוא בהחלט מפלגה מובילה בישראל, ואני חושב שהוא בסך הכל מנהל קמפיין הרבה יותר, הוא קורא לזה ממשלה שפויה, אבל הרבה יותר רגוע. והאמירה הזאת, עלית אמר בן גביר, כתמיכה בטרור, היא אמירה בזויה. אין מילה אחרת להגיד עליו חוץ מאמירה בזויה. אני אפילו לא רוצה להשוות בניגוד לי, כי כל פעם שאנחנו אומרים שלעומת בלד, אנחנו כאילו משווים בין איתמר בן גביר לבלד. כל השוואה בין איתמר בן גביר לבלד היא השוואה מנובלת. היא השוואה מנובלת להשוות בין מי שאולי טועה בדרכו, אבל בא מאהבת ישראל, בא מאהבת המדינה, בא חושב שהוא תורם למדינה, לבין קבוצה של אנשים שמעניקים פרסים לרוצחי יהודים, רוצחי יהודים, רוצחי ישראלים, כל ההשוואה הזאת היא כל כך... אגב, ההשוואה פסולה גם למנסור אבאס, השבוע יובל שטייניץ אומר לכאן, הוא פסול בדיוק כמו מנסור אבאס, אני חושב שזה קצת תמיהה לשר שטייניץ, גם ההשוואה הזאת. אני לא יודעת אפילו להסביר את זה. עכשיו, מה שקורה, זליגר התחיל עם ההתנערות של הליכוד, שזה מזמן את המתקפות. עכשיו, מה שמנסים לעשות פה, הרי הם מבינים שקמפיין הימין, המחנה הימין, הולך להתנגד באופן מובהק לישיבה בתמיכת הרשימה המשותפת, או עם הרשימה המשותפת. הם יודעים את זה. אז הם מכינים את השלב לפני זה, וכבר עושים דה-לגיטימציה לבן גביר, ועושים שם, שהמפלגה של בן גביר זה תמיכה בטרור. ואנשי הימין, אני מדברת על הפוליטיקאים, ואני מחברת למה שזה לגמרי, במקום לייצר מתקפה, מתקפלים ונעלמים, ומייצרים את התגובות האלה שאנחנו לא יודעים, ואולי, וכמה, ולמה. אני חושב, אגב, גם מבחינת האלקטורט של הליכוד, אני לא יודע כמה מצביע הליכוד... לא, עדיין נמצאים כאלה, אבל אני בא לי לשאול אותך, כאילו, הרחוב החרדי ואיתמר בן גביר, היחסים, זה יחסים כמו של החברה האשכנזית הישראלית המרכזית, או זה... השאלה הכי נפיצה עכשיו ברחוב החרדי, בגלל שתחשוב שבפעם הקודמת, למעלה מ-15,000 קולות חרדלניקים הגיעו ליהדות התורה. הפעם זה לא יקרה, כי הם הולכים לחיבור הזה של סמוטריץ' ובן גביר, הרבה לדוגמה ממצביעי חסידות חב"ד, מצביעים פה
את היציאה מיהדות התורה, אומרים, הפעם לא נלך ליהדות התורה. הם, השילוב הזה של תורת ישראל, ארץ ישראל, סמוטריץ' ובן גביר עושה להם את זה לגמרי. פעם שעברה שזה היה ימינה, הם לא אהבו. הם לא, את בנט באופן כללי, הם לא אוהבים אותם חבדניקים, אז הם הלכו ליהדות התורה. אני חושב שיהדות התורה בעיקר, יש שם את פורוש, פינדרוס, סמנים ימניים, שהם במצב בעייתי הפעם. קהלים שלמים שאולי... לא, והקהל עצמו רואה את בן גביר כאיש רלגיטימי? מה, אני ראיתי את בן גביר בתקופת המאבקים בבני ברק, מגיע לבני ברק, מה שהח"כים החרדים חלקם לא עשו, הצליח להגיע לתוך הקסבה, מה שנקרא, והעדה שהוא קיבל שם הייתה מינימום כמו העדה שמקבל גפני בשביל דווקא המרכזי. זה מדהים. כן, אבל בסוף אני חושב שבקלפי, כן, בואו לא נמהר, מתלהבים, מתלהבים, אבל בסוף הם רואים את הרב עובדיה בקלפי או את הרב קניבסקי, אז עם כל הכבוד לעדה לבן גביר, הוא לא מוקצה, אבל בקלפי שמים... טוב, חברים, מרב מיכאלי גם ציצה בעניין הזה, בואו נראה את הדברים. כן, האקדח שירה ברבין ובחזון השלום ב-1995 חוזר להתנקש עכשיו גם בדמוקרטיה הישראלית. הבחירה ברורה מתמיד. ממשלת גזענות חסינות או חזרה לדרך רבין ולמפלגה של יצחק רבין לתיקון ושיקום בדרך של אמת. בקרב הזה אסור לנו להפסיד. אני לא רגילה לאמירות, לפחות מאז שמרב, לפחות בשנה האחרונה, לא רגילה לאמירות כאלה קיצוניות של מרב מיכאלי. ואני שואל יותר מזה, מה, יש להם רק נגטיב בקמפיין? אנחנו רואים גם לפיד וגם מרב מיכאלי, כל היום, מה בן גביר עשה, מה בן גביר אמר, מה עשיתם בקדנציה האחרונה? אבל רבינה, הם משכילים לעשות הקמפיין הזה. זה מה שהימין לא משכיל לעשות. השאלה אם זה מה שהמצביעים שלהם רוצים, השאלה יכול להיות שכן. אתמול אני רואה בסקר כאן שמרב מיכאלי מטפסת ושוברת שיאים לשבעה מנדטים, מפלגה שהייתה בקריסה. יכול להיות שזו הדרך. אולי זה מה שהם רוצים לשמוע אותה מהבוקר הדרך, מרננת על בן גביר, בזמן שאגב אצלה במפלגה יושבת אחת... אבתיסאם מראענה. צריך להזכיר שהשבעה מנדטים זה סכנה לחברה הישראלית, כי אבתיסאם מראענה אמורה להיכנס לכנסת, אם זה מספר 7, זה בנקודה אחת. אבל יותר מזה, נוהל קמפיין במשך שנים במערכת הבחירות נגד החוקיות של כהנא, נגד החוקיות של בן גביר. אוקיי, לכו לבית משפט. למה אתם לא הולכים לבית משפט? כי בן גביר עובר בית משפט. אז פתאום עכשיו בית המשפט לא זה, אתם הולכים גזענות וזה, בית המשפט קבע שהוא רשימה לגיטימית. אתם תמיד אומרים לנו, אתם תמיד אומרים לציבור הישראלי, מה שבית המשפט קובע זו ההלכה ואנחנו הולכים עם בית המשפט. אתם הולכים עם בית המשפט, בן גביר הוא לגיטימי. טוב, דברים של מנדלבליט שאומר היום בוועידת בשבע, כנס בשבע, מתייחס גם ל... הוא לא כל כך מתייחס לכתב אישום, צריך להגיד דברים שיפטרו בבית המשפט, הוא אומר, אבל גם מתייחס לטובת במשפט ראש הממשלה ולמי שעומד בראש מיסוי וכלכלה ליד בן ארי. בואו נראה את הדברים. דברים שלא היו בעבר, זה התבטאויות מתלהמות, לא ביקורתיות על החלטה כזו או אחרת, אלא מתלהמות ושתוקפות את מערכת אכיפת החוק במדינת ישראל, כולל התקפות אישיות, כמו שאמרתי, על אוכפי החוק העיקריים, וביקורת זה בסדר. להגיע למצב של אמירות מתלהמות שמביאות בסוף אפילו להסתות ולראות את התובעת הראשית מסתובבת עם מאבטחים ודברים לא רואים שמותחים בה, אני חושב שזה דבר שהוא מדהיג. הדבר הזה אבל, כמו שאני מכיר גם אותה, לא ירתיע. לא אותה, לא אותי ולא אף אחד. אנחנו נשמור על שלטון החוק של מדינת ישראל, וכל עוד שזה המצב, מצבנו טוב. טוב, היועץ המשפטי מנדלבליט עוד פעם בוחר להתייחס לדברים האלה. אגב, הוא לא מתייחס לנבחרי ציבור שמקבלים איומים, החל מראש הממשלה ואחרים. אני גם יכולה לדבר על שופטים שקיבלו סטיקר והצמידו להם הבטחה, וזה התברר כאיזשהו... אז בי שופטים, כל מוצאי שבת, תראה מה קורה בבלפור, ראש הממשלה ורעייתו, וזה אושר, נאלצו לברוח מפני המון זוהם. זה כל מוצאי שבת שילדים של ראש הממשלה וראש הממשלה ורעייתו בעצמו מותקפים, ופתאום התובעת הראשי, אוי אוי אוי, יש לה מאבטחים. הגיע הזמן שהפרקליטות ומערכת משרד המשפטים יחשוף בפנינו את האיומים. התרגילים היחצניים האלה של המאבטחים, זה תרגילים יחצניים, כן? בתור דובר ובתור יחצן, אני אומר, זה תרגיל יחצני מספר אחת. איך אתה מקבל לגיטימציה? כשאתה מתקרבן. ההתקרבנות הזאת די עם המאבטחים זה, עכשיו זה עולה המון כסף. בואו תספרו לנו, או מה היו האיומים, או כמה כסף זה היה. היה לנו לפני כמה שבועות שני שופטים שאמרו לנו שהוצמדה הבטחה. אחד קיבל סטיקר, שזה סטיקר מהחבר של שפי פרס, שזה מחל לגמרי לגיטימית, הדביקו סטיקר באזור המגורים שלו, והשנייה אמרו שקיבלו מכתב איומים. עד היום לא ראינו את המכתב המדובר, עד היום אין לנו מושג, אבל הוצמדה הבטחה, זה הכותרת. עמותות כמו שקוף, שכל מה דורשת שקיפות, אז אני מחפש את השקיפות הזאת, בואו תראו את פריסת האיומים. בשנה האחרונה תסבירו לנו למה הוצא כל כך הרבה כספים, ולמה על תרגילים היחצנים האלה אנחנו צריכים לשלם את הכסף. זה מדהים בעיניי. עוד עדכונים פוליטיים, אני רואה שלפיד אומר שגנץ לא בטוח יעבור את אחוז החסימה, והוא צריך לדאוג להיות אחראי למחנה. תראה, בינתיים מי שצריך לדאוג זה דווקא סיעת מרץ. פעם ראשונה שהיא לא עוברת את אחוז החסימה אחרי
הרבה זמן. דווקא היא החליפה אולי את מקומה של מפלגת העבודה, שהיא זאת שהייתה בקרשים. תראי, בסוף, רון חולדאי בחוץ, ניסן קורן כמובן בחוץ, וכחול לבן מתנדנדים. אני חושב שמצביעי השמאל בסוף התרכזו, כן, לשתי מפלגות, מקסימום אולי שלוש מפלגות, ושם זה יסתיים. זה ברור שאם מרץ בחוץ, אני חושב שגם העבודה או כחול לבן יהיו ממש... בקיצור, אנחנו נגיע לקו הסיום בלי כל המפלגות. לא הערכה שלך. בוודאי, בהערכתי, קודם כל יאיר לפיד מתחיל את שתיית הקולות שלו. כל אחד, תמיד האשימו את נתניהו, עם ימינה, עם בנט וכאלה. עכשיו הוא מתחיל את שתיית הקולות שלו. זה מאוד עקרוני לו, זה מאוד קריטי לו. הוא צריך להגיע למספר של 24-25 כדי לעמוד מול גדעון סער ומול אולי בנט. הוא בינתיים לא עומד מול גדעון סער. לא, בסדר, אנחנו... אין שם... 14 מנדטים אצל גדעון סער. יש שם תחושה של תיאום מלא. כן, תיאום מלא, אבל בסוף יש מסע ומתן קואליציון. בשביל להגיע למסע ומתן הקואליציון הזה, הוא צריך להגיע ל-24-25 מנדטים, גם בשביל הלגיטימציה הציבורית כדי לדרוש את ראשות הממשלה. צריך מספר סביר ביותר. ולכן תהיה שתיית מנדטים, בעיקר מכחול לבן. הוא ילך למיכאל ביטון, ולחילי טרופר, ולכל האנשים האלה, אתם ממלכתיים, אתם אחריות המדינה, עכשיו אתם צריכים לפרוש, והוא לא תהיה להם ברירה. לקראת הבחירות הם יפרשו, תהיה פרישה עצובה, כואבת, אבל הם יצאו בגאון, כי תראי, הם, מבחינת הבייס שלהם, רק נדבר על הבייס שלהם, הם שימו מחיר מאוד כבד להצטרפות לממשלת נתניהו. אם הם, לא עוברים, אם הם רצים ולא עוברים את אחוז החסימה, יהיה להם קשה לצאת לרחוב, זה לא... זה... הדבר אחד שיש להם בין כאילו לאחרים... המחנה השמאל חשב שהם סיימו מהכאב ראש הזה של כחול לבן, עכשיו הם מקבלים את זה כפול ומכופל. אבל תראי, דבר אחד שיש להם בין לאחרים זה הרבה כסף. הרבה כסף שמושקע בקמפיינים, בתקשור, את איפה שאת לא רוצה, וגם תראי את הסרטונים. הקצב של הסרטונים יוצא כמו שלא יוצא באף מפלגה, וגם כמובן הסגנון הוא סגנון מאוד אגרסיבי, ובינתיים זה התפלק להם אתמול עם ההכללה של השרה גילה גמליאל, כביכול היא שקרה, והתביעה של הנגדית. נכון. אבל זה אולי היתרון היחיד שישים אותם בסוף, הצופה העין שלו קולטת, רואה שוב ושוב את בני גנץ, כחול לבן, המבוגר האחראי, אולי זה מה שיציל אותם. בינתיים הם חתמו הסכם עודפים, מפלגה כלכלית, זה לא מבשר טוב. אני לא יודע אם זה לא מבשר טוב, תקשיבי, יכול להיות שזה ישחק לטובתם בסוף. אם המפלגה הכלכלית תישאר בחוץ. אם המפלגה הכלכלית תישאר בחוץ, אף אחד לא מרוויח מהם הסכם עודפים. אין הסכם עודפים ברגע שרואים. אבל היה להם מי לחתום, כי הקוורטט ליברמן, לפיד, ימינה ושר, עשו חתימה ביניהם משותפת, אז כבר לא נשאר. אגב, שאלה אחרונה, זליגר, לפני שאנחנו מתקדמים. אתה חושב שבנט יישב עם לפיד, יכול להיות סיטואציה כזאת? אני חושב שבנט רואה את עצמו כמועמד באמת לראש ממשלה, כל עוד שהוא בקידומת באחד, בדו ספרתי, הוא גם מועמד לגיטימי, ראינו את הסקרים אתמול, יש לו כוח. מה, 10 מנדטים זה ראש ממשלה? 11? קודם כל, אנחנו... ליברמן, גם היה מבליך מלאכים עם השישה שלו. עכשיו, זו שאלה, איך בנט עכשיו הוא במניטיין ברלי שלו. בסדר? בנט תמיד באזור הזה מתחיל לרדת, כן? בכל המערכות בחירות האחרונות. גם בבחירות שהוא נורא נורא הצליח, 12 מנדטים ב-2013, הוא הודיה חודש וחצי עם 17-18. עכשיו, זה התקופה של המניטיין. נראה על פניו שהפעם הבייס שלו, הקולות מחוץ למגזר הדתי, הם יותר משמעותיים מאשר כרגיל. בוא נראה את זה בחודש הקרוב. אם הוא יהיה שם, כן, בנט רוצה להיות ראש ממשלה בהרבה מחירים. מעניין. זה לא רק רוצה להיות ראש ממשלה, אלא באמת זה ממליך מלכים. המנדטים שלו, גם אם הוא ירג, ואנחנו יודעים שבנט לא מקבל בסקרים, לא מקבל במציאות כפי שהסקרים מנבים, לא, גם אם הוא מקבל 7 מנדטים, בסוף נתניהו תלוי בו. אני חושב שגם הצד השני, במידה ולא יצרפו את מרץ. מה, הוא ידרוש רוטציה? רבינה, בוא נדבר לעניין. הוא ידרוש רוטציה? את כבר שומעת את זה בקולו. אני שומעת את זה בכל מקום. מה הוא רוצה? ראש ממשלה, הוא מבין ש-20 לא יהיה. הוא בטח שידרוש רוטציה במקום ראשון. אוקיי, אז עכשיו יש לי שאלה אליך. תרחיש. הוא לא מקבל רוטציה. נתניהו אומר לו, אין רוטציה. אין רוטציה, אז מה, בחירות חמישיות? אז בנט יגיד, אז יגידו לבנט, אז מה, בחירות עכשיו? אז מה, יאשימו את בנט בבחירות חמישיות, המחנה לא יסלח לו לעולם, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. לפי עכשיו, אבל כששם את הצמד בנט ונתניהו, אני חושב שהסחיט מביניהם זה נתניהו כרגע, אז יש לי תחושה שבנט יגבר עליו בקרב. אני שאלתי אתמול את ברדוגו כאן בשידור, מדברים על ממליך המלכים. השאלה אם הוא גם יכול להיות כותל המלך. שאלתי אותו את זה בשידור. שאלה טובה. הוא לא ירצה להיות כותל המלך ולהוביל את המערכת הזאת שוב לבחירות, ואולי יפסד של מחנה הימין, אבל זו הערכה שלי. אבל מערכת שהצליחה לייצר יצור כמו ראש ממשלה חליפי, יכולה גם לייצר מערכת של 3 ראשי ממשלות, לפיד, שר ובנט. הציבור לא אוהב את זה. ואנחנו נסבול. הציבור לא אוהב. עד שאתה מספיק ללמוד משהו. אם הציבור לא אוהב, אז לא נעשה. אנחנו הרי רק שומעים לציבור. חברים, הפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי מצטרף אלינו הליכוד. שלום יערה. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. מה נשמע? טוב, תודה לאל. אתה עסוק מאוד. בהחלט, יש לנו
את מטה תואר הבחירות ואיוש הקלפיות של הליכוד בכל רחבי הארץ. עבדנו, מה שנקרא, מי שטרח בערב שבת, עבדנו לאורך כל החודשים האחרונים בוועדת הבחירות, והשגנו הישגים משמעותיים כמו מפקח עם מצלמה בכל קלפי, שני מזכירים בכל קלפי, ועוד כמה בקרות שיתנו לנו בעצם את היכולת לסמוך את ידינו על התוצאות ולומר תוצאות אמת. וזה מה שהשגנו עד עכשיו, ועכשיו צריך להתכונן ליום הבחירות, לאיוש של הנציגים שלנו, לזרימת המידע שתהיה לכל העבודה בשטח. אז אתה אחראי, אתה אמון על הדבר הזה בעצם. בהחלט, כן. תגיד, אני רואה כל הזמן את המתקפות של כחול לבן נגדכם, וגם אמירות, שמענו על ישיבת הצעקות, לא היו באמת שם משהו חריג, זו הערכתי, אבל בסדר, אבל כל הזמן מפלגה שהיא מאוד, היום היא כבר מאוד מצומצמת, יש שם שר שמחזיק בשישה תיקים. אז בי שהיא מאוד מצומצמת, אין לה מנדט כבר מהציבור, הם לא עוברים את אחוז החסימה. אבל הם מנהלים לכם את תופסים איזה, לא אותנו, את אזרחי ישראל, תופסים בגרון, תוקעים מקלות בגלגלים לראש הממשלה, לאורך כל הדרך, גם כשהם היו יותר גדולים, וגם כשהם עכשיו עושים פופוליזם, עושים פוליטיקה קטנה מכל צעד שראש הממשלה מנסה, ואנחנו רואים שראש הממשלה הוביל את כל התקופה הזאת של הקורונה, ביד שאומנם נראית כאילו אנחנו מפסידים, זה לא נשמע טוב, יוצאים נגדנו, למה סגר, למה ככה, אבל רואים שמדינת ישראל הולכת ויוצאת, רואים את האור בקצה המנהרה, כל המיליוני החיסונים שהגיעו לכאן, אזרחי ישראל עומדים להגיע בעוד חודש, תראה, בסופו של דבר ברגע האמת, יש לכם מפלגה, שקוראים לה כחול לבן, יש לכם יועץ משפטי לממשלה, שבסופו של דבר מי שנותן בסוף את המילה האחרונה, שאגב ראינו כבר את שיתוף הפעולה ביניהם, כן, אתה על מיוט, היועץ, אתה לא על מיוט, בסופו של דבר מי שנותן את המילה האחרונה, זה שני המרכיבים האלה, ולא, לצערי, לא הליכוד. את רוצה לשנות את זה? עוד חודש וחצי, את יודעת מה לשים בקלפי. ברגע שתהיה לנו ממשלת ימין, אבל מי ששם לא קיבל את זה. כי לא הגענו ל-61 מנדטים. אבל אל תתרחו, אתם בניתם יצור, שאני בטוח שהיום ראש הממשלה, גם שהוא רצה להתנגד לבחירות רביעיות, הוא לא היה יוצר את הייצור הזה. אתם ייצרתם את הייצור הפריטטי הזה, שאי אפשר לעשות שום דבר בלי הסכמה משותפת. מה חשבתם לעצמכם? באמת, מה חשבתם לעצמכם שחתמתם הסכם כזה? זה היה או ללכת לבחירות רביעיות, תוך כדי משבר שאף אחד לא ידע מה היו התוצאות שלו, בכאוס מוחלט במדינת ישראל, או נכון, להקריב הרבה ערכים והרבה יכולות שלנו לפעול. לא ערכים, אנשים, אתם מקריבים אנשים כרגע, לא ערכים. אנשים מתים, כי אתם לא מנהלים את הממשלה כמו שצריך. זה היה יכול להיות הרבה יותר גרוע, אם היינו הולכים לבחירות בתוך תקופת הקורונה, בלי שהיינו יכולים לשלוט עם אותו אקורדיון של פתיחה וסגירה, כשיש ממשלה, סוג של ממשלה. אבל בהחלט, אני מקווה שעוד חודש וחצי, תקום כאן סוף סוף ממשלה יציבה, נשים סוף לשלטון המשפטנים, נבחרי הציבור יחזירו לעצמם את המשילות, כמו שהציבור שלהם רוצה וכמו שאנחנו רוצים. באמת יהיה סוף, אתה באמת, אם נשיג 61 מנדטים, בהחלט, תראי, הגולם קם על יוצרו, גם בגץ כבר לא מבין, אין לו מושג מאיפה הוא שואב את הסמכויות שלו. מה שבגץ אמר לפני, כשהתחילה המהפכה השיפוטית, היום זה כבר נהיה פרה-היסטוריה. זה פשוט דבר שלא לא מתקבל על הדעת. פוסלים חוקי יסוד, עוד לא פוסלים, אבל מקיימים דיונים, חושבים לפסול. היועץ המשפטי לממשלה מנהל את ישיבת הממשלה וקובע האם ההצבעה תקפה או לא תקפה. יש פה רוב, יש פה ממשלה נבחרת. זה בעיה בעיקר של הליכוד. כאילו, אין לי איך להסתכל על זה. זה בעיה של אזרחי מדינת ישראל. נכון. שהם רואים היום מה קרה כשנתנו למפלגת אווירה, מה קורה כשמפלגה שקמה, שכל האג'נדה שלה היא רק לא ביבי, אין שום ערכים, אין שום דבר, הכל פופוליזם והכל, הם משתמשים בתקשורת כדי לנפח את הבלון הזה, ובום, הבלון מתפוצץ. ונגיד ב-24 למרץ, אתם 61. מה אתם משנים פה? 10 שנים לא שיניתם, בואו נהיה ביושר. אז טענתם פעם אחת כחלון, ופעם אחת טענתם את זה, וחלק מהטענות יש גם על מה לסמוך. אבל אוקיי, ב-24 למרץ, אם אתם מרכיבים 61, אתם מרכיבים 61 ימין-ימין. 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 מה אתם משנים בדבר ראשון? יש קודם כל את ההסדרה של היחסים בין מערכת המשפט לבין הרשות המחוקקת והרשות המבצעת. אני הגשתי הצעת חוק של הקמת בית משפט לחוקה בכלל, להוציא את הסמכויות מידי בגץ, להשאיר אותו בית משפט העליון, שיטפל בערעורים של בית משפט מחוזי, ובית משפט לחוקה, שיבחר על ידי הכנסת, שייצג את כל שכבות האוכלוסייה, ולא יבטל כמו סניף קטן של מרץ את כל ההחלטות של מה שהציבור רוצה. זה דבר אחד, גם ימין משפט
משפטי, גם ימין כלכלי, גם ימין מדיני, כשתהיה ממשלת ימין מלא מלא, ולא אנשים כמו שהעיד על עצמו שר החוץ, שהוא הלך וסיכל את הריבונות מאחורי הגב, וכמו שהם... יש פה שר שאמר שהוא יעשה פאודה, וזה די נראה שהוא מתכתב עם זה. בינתיים נראה שהפאודה חוזרת אליו כבומרנג, אני לא חושב שאנחנו נראה אותו בכנסת הבאה, ואני מקווה מאוד שלא. תגיד, למה הם לא מדברים על החיסונים? היום שמעתי את גנץ מתראיין, ופעם ראשונה שמעתי אותו חוזר על העניין של החיסונים, אבל פרט אליו, וזה גם פעם ראשונה. למה הם לא מדברים על החיסונים? לפיד בקושי מדבר רק באיזה קריצה, וגם בנט באיזושהי קריצה. תראי, לפיד שאמר שבתחילת 2021 יהיו אולי 5 חיסונים. 5 בקבוקונים, נכון. 5 בקבוקונים ורץ להתחסן. כנראה שהוא עוד מתבייש לבוא ולפרגן לראש הממשלה על ההישג החשוב הזה. אני מניח גם שהם מחכים לראות מה יהיה. הם מחכים לראות ברגע שנראה את ההצלחה הפורצת, וזה יקרה להערכתי עוד שבועיים, שלושה. אני אמרתי כבר... כבר לפני חודש, בראש חודש ניסן, בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל. אנחנו נראה כאן באופן דרמטי את השינוי כבר בעוד חודש להערכתי. אנחנו רואים את הירידה במצב החולים הקשים. אנחנו בנינו על פורים, מלחמת המפרץ, לא. שהלכנו עם, עם המסכות, אז עם אותם מסכות בפורים, נכון, בדיוק ביום שפורים... נכון, אבל מה, קארי, נכון. זה עניין פוליטי, קארי, זה לא פוליטי. נפלוט... זה פוליטי? אין שום ספק שזה פוליטי. זה פוליטי עד כדי כך שהם מוכנים לפתוח בחוסר אחריות את כל המערכות, כדי שנחזור וניכנס לסגר רביעי לקראת הבחירות, ואז הם רוצים לרסק ככה את שלטון. תגיד, חתה, מפלגת הליכוד חתמה הסכם עודפים עם המפלגה הציונות הדתית, גם אנחנו יודעים שעוצמה יהודית בתוך הרשימה הזו, ותוקפים אתכם כל היום על הדבר הזה. אותם אלה שרוצים להקים ממשלה עם בלד ותומכי הטרור שלה, באים ותוקפים אותנו על הסכם מועדפים עם רשימה של הציונות הדתית. אתם לא רוצים להקים רשימה עם איתמר בן גביר. אנחנו ממשלה, אתם לא מוכנים להקים ממשלה עם איתמר בן גביר. השרים הבכירים שלכם אמרו, אנחנו לא נשב באותה ממשלה עם איתמר בן גביר. איתמר בן גביר הוא חלק ממפלגת הציונות הדתית. אנחנו נקים את הממשלה עם הציונות הדתית, כשאיתמר בתוכה, הוא כנראה לא יהיה שר בממשלה הזאת, כי בכל העמדות שלנו, שלו הם לא כוסתי שלנו, אבל הוא יהיה חלק מהקואליציה שתקום. הוא חלק ממפלגת הציונות הדתית. אנחנו, ההסכם שלנו עם הציונות הדתית, הוא חלק מהם, וזה לגיטימי. זה הרבה יותר טוב מאשר כאלו, מה זה הרבה יותר טוב? אני לא רוצה להשוות בכלל. להקים ממשלה שנשענת על בלד, על תומכי טרור, על אותה אחת ממספר 7 במפלגת העבודה, על כל אלו שהם לא יכולים להריח לא מדינה יהודית וגם לא דמוקרטית ששולטים בה, שיש בה שלטון ימין, הם שלא יטיפו מוסר, הם המקום שלהם בכלל לא בפרלמנט הישראלי, יכולים למצוא את מקומם בפרלמנט הפלסטיני, ואני מקווה שגם את זה נצליח לעשות ולפסול את בלד ואת את אותם תומכי טרור. תגיד, בוא נדבר על הקורונה באמת. מה אתה חושב על פתיחת המסחר, כל מה שכרגע מתנהל, כל הדיונים שמתנהלים? הליכוד עושה צעדים שהם נראים, שהם קשים, הם ציבורית, התקשורת תוקפת אותנו, ציבורית באים העסקים, ואת רואה, עושים איזה קמפיין, רוצים לפתוח כבר, למרות שאין עדיין אישור של משרד הבריאות. אנחנו, יש לנו אחריות כלפי מדינת ישראל, יש לנו אחריות לאומית, ולמרות שזה נראה שאנחנו מפסידים כמה נקודות בשבוע, ביום, יומיים הקרובים, אבל הטווח הארוך, כשאנחנו נצא מהמגפה הזאת, וזה יקרה בעוד חודש, האחריות שאנחנו לוקחים, ועדיין נשארים עם הסגר, ופותחים את זה באופן מאוד מאוד זהיר, זה בסופו של דבר יהיה לטובת מדינת ישראל וגם האזרחי ישראל. אבל הלילה, לפי ההדלפות לפחות, מנדלבליט אומר, לא נוכל להכריח אנשים שלא התחסנו, לא להיכנס לבתי עסק, אם נגיד, יהיה תו ירוק וכו' וכו'. רק לזכותו דבר אחד להגיד, לזכותו של מנדלבליט, גם לזכותו של קראי, אבל שמנדלבליט גם הודיע שאת המורים, לדוגמה, אפשר בחקיקה לא להכניס לבתי הספר. אז הוא אומר, רגע, אבל איתן, אתה מעלה פה נקודה מעניינת. הוא אומר, אפשר בחקיקה לאפשר את זה, ואת זה אי אפשר לאפשר. מה? איך זה מתנהל? כל אחד, הוא קם בבוקר את זה אפשר ואת זה, אני לא יודעת. טוב, קארי. תראי, החקיקה בסוף, מי שקובע ומי שצריך לקבוע, זה נבחרי הציבור. וזאת הבעיה שלנו, שבאים יועצים משפטיים, והם בסופו של דבר קובעים, גם אם זה חוק יסוד, הם אומרים, זה לא יכול, ואומרים, ממליצים לבגץ כן לפסול, לא יכולים לגבות את הממשלה, או כן יכולים, מה שהם מחליטים, וזה דבר שמונח על השולחן. אם אנחנו רוצים שהמשילות והשלטון יחזור לידי העם, שנבחרי הציבור יוכלו לממש את מה שהעם רוצה, ולא חבורה קטנה של משפטנים, אנחנו אני רוצה לספר לך שני דברים. אחד, אתמול בערב הייתי בצומת בילו, יש שם מרכז מסחרי מאוד גדול. אני לא נעים להגיד לך, אף אחד כבר לא שואל את הממשלה, לצערי. אני מצדיקי החיסונים, אני מקט המחסנים, לא מקט האנטי חיסונים, אני מקט המחסנים. אני איבדתי חברים, מי שלא מתחסן הוא כבר לא חבר שלי. זאת אומרת, ואתם בשטח, יש בעיה. יש בעיה, אנשים כבר לא שומעים לכם. זה צריך להגיד את זה בצורה מאוד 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 כואבת. דבר השני, אתם כממשלה, אם לא תפעילו תמריצים
חיוביים, ממענקי פסח רק למשפחה שהתחסנה, אלפי שקלים, זה כל יום שאנחנו בסגר, זה עולה מיליארדים. אתם צריכים לשפוך את כל הכסף עכשיו רק למענקי מתחסנים. זה הדבר היחיד שיוציא את עם ישראל להתחסן, זה הרי לא הגיוני שאנחנו יושבים, אני, נראה לי פה, האולפן כבר פחות יותר מחוסן, ואנחנו עדיין נזרים, כאילו בגלל שיש אנשים, רק בגלל שאנשים מתנגדים לחיסונים. אני בטוח שכל הדברים האלה נמצאים אצל ראש הממשלה על השולחן. זה נמצא תחת שר הבריאות והשר לביטחון פנים לגבי האכיפה. עושים כל מאמץ. ברור, יש פה את, את הצד השני שמבצע כל הזמן דה-לגיטימציה, יושב בתוך הממשלה ועושה דה-לגיטימציה להחלטות הממשלה. כחול לבן וכל חבריהם שמנסים לפתוח בכוח, שאין להם אחריות לגבי מה יקרה אחר כך. גם לנו הכי קל יהיה להגיד, בואו נצטרף עם כולם לחגיגה, בואו נפתח את התרבות, את המסחר, את בתי הספר, ועוד שבועיים, שלושה נחזור שוב פעם לגל רביעי. אנחנו לא מוכנים לקחת את האחריות הזו. יש לנו אחריות כלפי הבריאות ובריאותם ושלומם של אזרחי מדינת ישראל, ונאבק בכל הכוח, בכל הפופוליסטים הקטנים. תגיד, מה חשבת שראית את ראש הממשלה השבוע בבית המשפט? אני בפעם הקודמת הייתי צמוד אליו, הגענו לשם, כי ההרגשה שלי שלא ראש הממשלה עומד כאן למשפט. כשאנחנו רואים מה קורה, מה יש בכתבי האישום, מה התהליכים שהובילו לכתבי האישום, כל האכיפה הבררנית, כל הזיופים וכל הסתרת מידע וכל האיומים על העדים, מי שעומד כאן למשפט זה כל, זה שלטון הימין, זה המחנה הלאומי כולו, ואני, הוא ביקש שלא נבוא ורצונו של אדם כבודו, ולכן לא התייצבנו השבוע גם כן לצידו, אבל החלנו והתפללנו ואנחנו מקווים ובטוחים שדינו, שהוא יצא זכאי בדינו, ושכל היתר... אבל תראה את אלקין, לפני כמה חודשים אפשר להגיד שדיבר פחות או יותר את הדברים שאתה אומר כרגע, או ברוח הדברים, בוא נגיד ככה, והיום שינה כיוון לחלוטין, יוצא נגד העניין הזה בשפה מאוד קשה, בוא נגיד ככה. אני חושב שהוא מבייש את עצמו, אלקין, בפליק פלק שהוא עשה, מהערכים שהוא האמין בהם, מהערכים שראית שזה יוצא באמת מהלב, לבין הנאום שמישהו הכתיב לו אותו, היה ברור שזה מגעיל, שזה לא יפה, הדבר הזה, לא עושים דבר כזה. גם אם יש לך עכשיו ביקורת, באופן אישי אתה נעליו, אתה לא יכול פתאום לשנות את כל סולם הערכים שלך, ופתאום להגיד, כן, אין פה זכות לבן אדם להיות זכאי עד שלא הוכחה אשמתו, ואין כאן משפטנים שמנסים ועושים את כל התהליך שראינו, הגשת מנדלבליט, הגיש את הכתב אישום לפני הבחירות. כל דבר שהוא עושה בדיוק מנסה לטרוף לנו הרי את הפתקים בקלפי. כל הדבר הזה נועד כדי לשבור את המורל, לשבור את הרוח של המחנה הלאומי, ולצערם זה לא מצליח להם, כי כאשר יענו אותנו, כן נרבה וכן נפרוץ. האם יש מצב שכמו שאלקין פרש חודשה לפני הבחירות, יום אחרי הבחירות, גדעון סער יעמוד כפסע, כל אחד, שניים, בשביל להרכיב ממשלה. האם אנחנו יכולים לראות חלק מהליכוד עושה פליק פלק אחרי הבחירות? האם יש חלק מהחברים שלך שהיום אומרים ראש הממשלה, ראש הממשלה, בחדרי חדרים כבר גדעון סער מקמבן אותם לטובתו? אנחנו כולנו רואים את הסקרים וכולם מבינים, גם גדעון סער וגם כל היתר. גדעון סער הוא לא השאלה פה, לא גדעון ולא בנט. השאלה פה היא האם רוצים את יאיר לפיד שיהיה ראש הממשלה, ויודעים שפתק שהולך כאילו למפלגות שמתכסות בכיסויי ימין או בעלי תאנה ימניים, בסופו של דבר כל שילך אליהם זה הולך לממשלת שמאל שתקום כאן, יאיר לפיד יהיה ראש הממשלה, וזה מה שבוחר ימני צריך לחשוב לעצמו. גדעון סער לא רלוונטי, אני חושב שאת כל הקוצים ביערנו כבר מן הכרם, מי שרצה ללכת הלך, נשארנו עם חבורה טובה. תוציאי את זה לטוויטר. הקוצים שהם מהכרם, אפשר להוציא את הטוויטר. זה גדול. אנחנו בדרך לניצחון. ואחרי הניצחון, גדעון סער, אם הוא ירצה, הוא יכול לחזור לממשלת הליכוד, כמפלגת תקווה חדשה? אתם תעשו קואליציה עם גדעון סער? אני לא חושב שצריך לפסול אף מפלגה ציונית. אף מפלגה שמאמינה בערכים... לא שאלתי על אף מפלגה, שאלתי על גדעון סער. אז אני אומר, כולם, כל מי שמכיר בערכים של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וילך עם הקו של הקואליציה שתקום בראשות בנימין נתניהו, מוזמן להצטרף. טוב, גדעון סער הוציא קמפיין ראש הממשלה של כולם. זה בוודאי, זה ידוע. תראי, גדעון סער פוסל 1.5 מיליון מצביעי ימין. הדבר הזה הוא לא דמוקרטי, הוא שערורייתי. אני לא מבין איך אפשר להמשיך ולדבוק בקמפיין כזה, בלי הערכים, בלי שום אמירה, אם כשהמשנה לראש הממשלה שלו איזו, שאם היינו מקשיבים לה, היינו היום עם פי שניים או פי שלושה מתים חלילה מקורונה. ועם כל הפופוליזם הזה, עדיין להצליח ולהוביל איזשהו קומץ כזה של מנדטים שהולך, אני מעריך שהבלון הזה ילך ויתפנשר, עד שנגיע לבחירות, זה כבר יהיה הרבה. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, תבוא יותר לאולפן הזה, תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
כן, טוב, שלום, חזרנו שוב, מעוזיה סגל, חבר מפלגת העבודה מצטרף אלינו, שלום מעוזיה. שלום וברכה. תשמע, מפלגת העבודה התרחקה מאוד ממפלגת העבודה, אני רואה כל הזמן את היורית החדשה, מרב מיכאלי, מדברת על ההשוואה הזאת, מפלגת העבודה של רבין, אבל מאוד התרחקה מהאג'נדה, מהאידיאולוגיה של רבין, מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה נכון. אני חושב שהאידיאולוגיה שלה הופכת להיות יותר ויותר נוטה שמאלה, והיא פחות ופחות מרכז. מפלגת העבודה אמורה להיות מפלגת מרכז-שמאל, לא להיות מפלגת שמאל עם טיפה מרכז. ולכן, לדעתי, יש הרבה מאוד אנשים במפלגת העבודה שלא נורא אוהבים את המצב הזה. והסיפור עם אבתיסאם מראענה זה חלק מהעניין. כמה זמן אתה חבר במפלגת העבודה? אתה 3 שנים, 4 שנים. קודם כל צריך להגיד לי על הצופים, מעוזיה סגל, גיבור ישראל. נכון. לפני יותר, עם כל הכבוד לחברות במפלגת העבודה, גיבור ישראל נערץ על ידי רבים וטובים. מה בעצם, מה טענתם בעתירה? הרי היא נבחרה בבחירות דמוקרטיות. את העניין של הנערץ תספר לאשתי, כי אצלה זה לא עובר. מה בעצם טענתם בטענה שלכם? הרי נבחרה בבחירות דמוקרטיות, הלכה עם מפלגת העבודה לפי הבחירות, מה יש לטעון? תראה, בבחירות יש איזונים ובלמים, והיא נבחרה בבחירות דמוקרטיות, וזה בסדר גמור, אבל הדעות שלה לא מתאימות, לא לי וגם לא להרבה אנשים במפלגת העבודה, ואנחנו לא חושבים שהיא צריכה לייצג אותנו. עכשיו, החוק קבע שאפשר להגיש ערעור לוועדת בחירות. זה חלק מהחוק, זה חלק מהבלמים והאיזונים. אז אנחנו עובדים לפי החוק, אנחנו מגישים את העתירה, והוועדה תחליט מה שהיא תחליט. אם היא תרצה לערב, היא יכולה ללכת לעליון, ואז העליון יחליט מה שהוא יחליט. אבל הכל נעשה בהתאם לחוק. בחירות, עם כל הכבוד, זה לא, זה דבר חשוב ומקודש, אבל לפעמים הם עושים איזשהו עיוות שצריך לתקן אותו. תגיד, העליתם את הפנייה הזאת בפני מרב מיכאלי? לא, אני לא העליתי בפניה אישית. אני אפילו לא מכיר אותה, אף פעם לא נפגשתי איתה. אני חבר בוועידה של מפלגת העבודה. היו בחירות. אני הגעתי למסקנה שצריך ללכת לוועדת הבחירות עם זה, וזה מה שאני עושה. הייתה איזו התפקדות מאוד המונית, ביטלתם את תקופת ההכשרה, והייתה התפקדות מאוד המונית בכמה ימים. יכול להיות שהיה פה משהו, אני לא רומזת לפלילים או משהו כזה, אבל יכול להיות שהיה פה איזה משהו מאוד מאורגן של לפקוד כמה אלפי אנשים וככה לעצב את הרשימה הזו? תראי, אני לא יודע כמה פעמים היית מועמדת לכנסת. אפס. אבל מתוך ניסיון, גם במרץ וגם פה, יש מה שנקרא דילים. מה זה דילים? אחד שיש לו בקופסה X מצביעים, עם אחד שיש לו X פלוס 8, מתחברים ביחד ויש להם הרבה יותר מצביעים. כן. הדילים האלה זה האסון של, של הפריימריס. אבל זה קורה בכל מפלגה, צריך לומר. זה לזה. כן. מה? קורה בכל מפלגה, צריך לומר. נכון, חלק כן, מהפוליטיקה. וככה זה עובד, כן. לצערי. כן. ומי בעצם, אתה אומר דילים, מי, מרב מיכאלי עשתה את הדיל כדי להכניס אותה עם הקול הערבי, כי היה לך חשוב להכניס... אני לא במיליה הפנימי של מפלגת העבודה. לא מכיר, בוא נגיד, 80% מהאנשים אני אפילו לא מכיר. כן. אני יודע מה קורה בבחירות, אבל על דילים אני יודע, אני הייתי יושב ראש ועדת בחירות של מרץ, אני ראיתי איך הדברים האלה מתנהלים. איזה אמת, כן. בבקשה. אני אומר לך, מבחינתי, זה שהיא נבחרה, זאת תקלה. איזה אמירות כל כך זעזעו אותך? איזה מבין האמירות כל כך זעזעו אותך עד כדי כך שאתה... אני אגיד לך, לי יש הרבה מאוד חברים שנהרגו בחווה הסינית ביום כיפור, ועוד חיילים שלי שנהרגו כשאני נפצעתי. כן. וזה שהיא מזלזלת בכבודם, פגע בי. עכשיו, היא דיברה על מה קרה לנשים בשואה. נכון. לי יש משפחה של... היו שם גם נשים,
שמתו בגטו וילנה, אז גם זה פגע בי. יש לי חברים שגרים אפילו בן דוד, שגרים בזיכרון יעקב, והיא רוצה לפנות את זיכרון יעקב ולהחזיר אותם לפולין. גם זה פגע בי. וזה שיש אנשים שפגעו בנפש ישראלית, או אפילו לא, כל נפש, והיא אומרת, אני אחבק אותם ואני יאמץ אותם לליבי. גם זה פגע בי. אני חייבת לשאול, כי לפי שמסתמן, אנחנו רואים את תמונת המנדטים, אם מפלגת העבודה תרצה להיות חלק מאיזושהי קואליציה בעתיד, אלא אם כן, שוב תהיה כניסה עם הליכוד, אני שמה את זה כרגע בצד, אז כן תהיה הצטרפות, לפחות בתמיכה של הרשימה המשותפת. מה אתה חושב על הדבר הזה? אני לא יודע, תראי, אני לא, באמת לא נכנס לדברים האלה. יחליטו מי שיבחר, יחליט מה הוא יעשה. אני מתייחס נקודתית לגברת הזאת. הגברת הזאת היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה, אני לא אומר לה לא להגיד. אני חושב שעם האמירות האלה היא לא יכולה להיות בכנסת ישראל. והיה בוועדת הבחירות לא תקבל את העתירה שלכם, אתם תקראו לא להצביע למפלגה? זאת אומרת, זה יגיע לרמות האלה? לא נקרא לדברים כאלה. תשמע, יש, הבעיה שלנו היום במדינת ישראל, שהכל או שחור או לבן, או ביבי או לא ביבי. יש באמצע עוד הרבה אפור יש באמצע, ואנחנו שכחנו את האפור, ואנחנו צריכים לחיות בתוך האפור, להיות בפנים, אתה יודע, להפסיק את כל הריבים, אתה ביבי, אני שונא אותך, למה צריך לשנוא? אפשר להתווכח גם בלי לשנוא, כן. אתה מבין? אז בואו נשאר בשטח האפור ולא נעבור, אם זה, אז זה, אם זה, אז זה, כן. זה לא צריך לעבוד ככה. טוב, מעוז יסגל, חבר מפלגת העבודה, תודה שהיית איתנו. תודה לכם, שלכם יום טוב. צריך לומר שכשמרב מיכאלי נכנסה, הייתה פה תחושה שכאילו היא לוקחת למשהו אחר. צריך להגיד, אני חולקת עליה בכל עמדה אידיאולוגית, אבל סוף סוף באה המנהיגה שאומרת, קאט, אנחנו יוצאים ממשלת נתניהו, זו החלטה שלי, אנחנו עושים כך וכך החלטה שלי, כלומר, לא הייתה את השפיפות הזאת שאנחנו רואים בזמן האחרון אצל מנהיגים, גם גנץ, גם הכל כזה דרדלה. עכשיו, באה מרב מיכאלי ועשתה את הדברים האלה, ואז הפריימריז, לדעתי, יחזבו המון אנשים במפלגת העבודה, הוא לא היחיד שאומר את הדברים האלה במפלגת העבודה. כן, זה לא, לא, לא הפריימריז, כמו החוסר יכולת שלה אולי לחבר אחד או שניים שהיו מאזנים לה את הפריימריז והיו פותרים לה את הבעיה בעניין הזה. עדיין צריך להגיד לזכותה, היא הלכה עם קו אידיאולוגי, הרבה פוליטיקאים לא הולכים עם קווים אידיאולוגיים, הולכים עם קווים מאוד פרקטיים, היא הרבה פחות פרקטית, היא פוליטיקאית לא רעה בכלל, היא אנשים לא אוהבים את זה כל כך, אבל היא עשתה פה, שינתה פה שפה בישראל, כן? היא, השפה, כן. יש לה מניה בזה, אפשר לאהוב כן. את זה, אפשר לא לאהוב את זה. אני מאוד לא אוהב את זה. זה בסדר גמור, אבל היא הלכה עם זה גם בזמנים כן. שזה לא היה לנו היום, כולם כבר מחבקים וכולם זה, היא הלכה בזמנים לא נוחים, והיא פה, יש לי איזו תחושה שהיא לא עברה את הקפיצה הזאת, היא מפוליטיקאית בספסלים האחוריים לקדמת הבמה. בקדמת הבמה אתה צריך לקבל החלטות אחרות, אתה צריך להתפשר, אתה צריך להיות מאחד, אתה צריך להיות מחבר. היא עדיין הולכת ממש לקצה, ובקצה היא פוגשת ניצן אורביץ בעיקר, ובמקום לפגוש את מצביעי כחול לבן, מצביעי יש עתיד, וזאת הבעיה המרכזית שלה תהיה, אם היא תחסל את מרץ, אני לא אקעב על זה. אבל מעבר להכל, נכון, אתה מדבר נכון, אחד מהם כנראה לא יעבור, יכול להיות, לא יעבור תוך חסימה. זה אגב, זה יהיה מאוד, מאוד עדין, כלומר, זה ייגמר במאות קולות, יכול להיגמר מאוד. הימין החדש, בייחוד מפלגות הימין. כן. מי שזוכה במרץ 19. כן, וזה יכול להיגמר במאות קולות הסיפור הזה, אבל מעבר להכל, מפלגת העבודה, בגלל הרשימה שנבנתה, וצריך להגיד פריימריז, דמוקרטיה והכל, אנחנו תמיד בעד, אבל מאבדת את הצביון שלה. מאבדת את הצביון שלה, מאבדת חלקים מאוד משמעותיים שלה, מאבדת את ההיסטוריה שלה. עדיין, גם את זה, הסקרים לפחות, רואים שיש להם, יש לה עלייה, היא מצליחה לשרוד את העניין הזה, היא מגיעה לשבעה מנדטים, כבר סקר שני או שלישי, זה, איך כתב אחד הפרשנים הפוליטיים הבכירים בישראל, אפילו שבעה קולות לא היה להם לפני יומיים, כאילו, אז, אמת. אז להגיע משבעה קולות לשבעה מנדטים, זה הצלחה שאנחנו... אמיר פרץ הסתובב בין אנשים ואמר להם, קחו את המפלגה, אתה כן, תעשו להם לטובה, ניסנקורן, אנחנו יודעים איפה הוא נמצא לא היום, רצה. לא רצה, רון חולדאי, לא רצה, אנחנו יודעים איפה הוא נמצא היום, שבעה מנדטים, מבחינתו זה חלום, זה, אז גם כן. אחרי כל הביקורת,
הביקורת, לא רק הביקורת, הביקורת הפוליטית, הביקורת הערכית היא לא רלוונטית פה, הביקורת הפוליטית, בוא נפרגן, אני לא יודע אם זה יחזיק עד 23 במרץ. כנראה שהביקורת הפוליטית גם מעלת המפלגה, צריך לומר. כן, נכון, גם זה, ואני חושב, הזיהוי המאוד נשי של המפלגה הזאת, בקהלים מסוימים, הוא מאוד מאוד משמעותי. באווירה נורא נורא גברית, כחול לבן גם בבחירות הקודמות, בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, הייתה אווירה נורא נורא גברית, הכאיבה ללא מעט מצביעים שלה, בעיקר מצביעות שלה, אבל גם מצביעים שלה, היא נותנת פה איזה מענה שהוא מענה ייחודי, מענה ייחודי בפוליטיקה הישראלית, והיא הולכת עם זה עד הסוף, וזה נותן, וזה לא רק היא, זה גם אמילי מואטי, זה אפרת רייטן, וזה אבתיסאם מראענה, זאת אומרת, בעניין הזה יש פה איזה רביעייה נשית מאוד מאוד חזקה, של... צריך להגיד, לא שאלנו את מעוזיה על אמילי מואטי, גם דוברת בלד בעבר. כן, דוברת בלד שהצגה, זהו, לא דוברת המשותפת, לא דוברת חדש, דוברת בלד. בלד, אני זוכרת, עם זחאלקה, אני ממש זוכרת את זה ב-2015. תדרכה עיתונאים והצדיקה הרבה דברים שהייתה צריכה לעשות, בסדר, זאת אמילי מואטי. תשמע, נגענו בזה קודם, בהתחלה נגענו בזה קצת, אבל כל המערכת יחסים הזאת וכל מה שהולך לקרות בציונות הדתית, איך אתה רואה את התמונה? בנט, סמוטריץ', כל הסיפור שם. קודם כל, מהבחינה הזאת, אם יש שנייה, לא, כי בעניין שבנט כנראה אין שאלה, כל עוד שבצלאל סמוטריץ' הצליח לעבור את החוק. רגע, רגע, בעניין של בנט אין שאלה? אין שאלה, אין שאלה שהוא עובר את החוק. לא בטוח. אוקיי, אני אגיד את פרשנותי, ואת יודעת, זה לא איזה משהו, זה לא חייב לשמוע, לא חייב להקשיב לה. לא, כי אנחנו למדנו מה קרה בסיבוב א'. למדנו, ואני חושב שהוא חיזק, ואמרתי את זה מקודם, אני חושב שהוא חיזק גם את הבייס החילוני שלו. אוקיי. זה מה שלא היה לו בפעמים הקודמות. הוא דיבר, הוא אמר שהוא מביא חילונים, ואף אחד לא בא אחריו. היום הוא מביא חילונים, וגם באים אחריו, או אנשי עסקים, מה שהוא קורא להם, וכל הדברים האלה. אבל כרגע שזה נראה שבצלאל סמוטריץ' עובר, אז בצלאל סמוטריץ' הופך להיות מנהיג הציונות הדתית. לא בגלל שקוראים לשם הציונות הדתית, בגלל שהוא הייצוג הפוליטי של הציונות הדתית. נפתלי בנט, גברת חגית משה, כבודה במקומה מונח, מבחינת לא רלוונטית למערכת הפוליטית, והוא הופך להיות שם. השאלה אם הוא יצליח לגשר בין אנשי גבעת שמואל ומודיעין, שגרים בציונות הדתית, מספר 2 שלו, היא גרה בגבעת שמואל, שבתורש הזה, לבין אנשי יצהר וחברון, זו שאלה מאוד קשה. אמנם קבוצה נורא קטנה, כל הציונות הדתית הזאת, היא עושה הרבה רעש, קבוצה אבל מאוד קטנה, אבל מאוד מאוד מחולקת ומאוד קשה לאחד עם השני. ופה זה המבחן הגדול שלו, לא שבחברון יצביעו לו, השאלה בגבעת שמואל ובמודיעין יצביעו לו, ופה המבחן הראש בראש שלו מול בנט. אנחנו נראה בשבועיים, שלושה האחרונים, גם את בנט וגם את... מתקפות הדדיות? גם מתקפות הדדיות, ויותר מזה, מזיעים כולם, לא יודע מה יהיה מזג אוויר, גשום או חורזה, בשבתות, ברחובות, לא בשבתות, לא בשבתות. הם יעברו במדי הכנסת, ובמוצאי שבת הם יצייצו על כמה קילומטרים נסו במדידות. אז זה יהיה המאבק הגדול שם על מרכז הציונות הדתית. על האלקטורט הזה, על האלקטורט של גבעת שמואל, רעננה. רוב הציונות הדתית לא גרה ביהודה ושומרון. שזה גם איזשהו... כולם גרים זה, גרים בגבעת שמואל, מודיעין, ירושלים, שם נמצאת הציונות הדתית באמת, במקומות האלה, ושם הם יריבו בבתי הכנסת, יריבו במריבה חיובית. במובן פוליטי. הפוליטי לגמרי, ושם יהיה העניין, ופה המבחן של בצלאל סמוטריץ' לדעתי, הוא התחיל עם זה כבר לפני שנה, הוא ניסה להיות הרבה יותר ליברלי, המציאות הפוליטית חייבה אותו ללכת להזיות של נועם, אני אגיד הזיות, את לא חייבת להתחבר אליהם, השאלה אם הוא יודע עדיין להגיע לאזור הליברלי יותר של הציונות הדתית, זה המבחן שלו, ולדעתי הוא ראוי לזה ובנוי לזה. אני חייבים לעבור לפישלר, אבל שאלה אחרונה, הצירוף הזה של ויינשטיין ואביר קארה לא פוגע בבנט מבחינת האלקטורט הזה שציינת עכשיו? לא. לא. קודם כל הוא מחביא אותם. משליט האנשים, לא יודעים מזה. בוא נראה. נשאיר לצופים שלנו להסתכל על כמה מתראינו בשבועות האחרונים. ונבין. מאז אותם אמירות של קארה. מאז אותם אמירות, ויכול להיות תראי, נתניהו עוד לא עשה את המשתה הגדול, מה שנקרא. אם הוא יעבוד שמה, אולי הוא יוציא את הציטוטים שהם טוב, מנסים. זה מעניין, זה מעניין מאוד. עורך הדין פיני פישלר, שלום שלום. שלום גבירתי, שלום לכולם. ממייסדי תנועת אומץ, יושב ראש ועדת... למה רשום לי זה? לשכת עורכי הדין, טוב, איפה? מה שלומך? ברוך השם, עוקב. עוקב. מקרוב. מחוסן אגב? מחוסן פעם שנייה, מועד א'. ברוך השם. פישלר, תשמע, למה קראתי לך? יש פה איזה עניין שאנחנו עוקבים אחריו כבר מעל שנה. הקים השר אוחנה בזמנו, השר המשפטים, הקים ועדת לבדיקת התנהלות מח"ש. בפברואר לפני שנה, הסוגיה עברה בישיבת הממשלה, בניגוד לעמדת היועץ המשפטי לממשלה. העניין ועדה הזה... ועדה בראשות שופט. אמת. לדעתי פיינשטיין, השופט, ערן פיינשטיין. השופט, ערן פיינשטיין. זאת אומרת, כבר מונו כבר חברי הוועדה, זה גם צריך להגיד.
הוועדה הוקמה בעקבות אותו ירי בנער סלמון טקה והמחאה הגדולה שהייתה בעניין הזה. הוקמה ועדה, מנדלבליט התנגד, למרות התנגדותו הוא הוקמה בהצבעה בממשלה, הגיע לבגץ, היום אנחנו מתבשרים, אין ועדה ואין נעליים, בגץ מבטל את העניין הזה. ובצדק בגץ מבטל את העניין הזה. למה? אני מחזיק את פסק הדין שלושה עמודים, צריך לקרוא אותו, הוא קצר ולעניין. השר אוחנה נתבקש 5 פעמים להגיש תצהיר תשובה או תצהיר תגובה לעתירה, וקיבל פעם אחר פעם אורכה, וקיבל 2 אורכות, כפי שכותב השופט מלצר, גם לפני משורת הדין. מדוע הוא לא הגיש תצהיר? יש פרוצדורה. רגע, זה השר פשוטה. אוחנה או השר המשפטים החדש? לא, לא, השר אוחנה, אני מחזיק את זה. למה בעצם? רגע, למה בעצם? זה מעניין, מישהו היה צריך להגיש, יש פה משיבים, גם שר המשפטים, גם ראש הממשלה, גם ממשלת ישראל. הבנתי. כל אלה היו צריכים לתת תצהיר תגובה. ומכיוון שהם לא הגישו, פעם אחר פעם ביקשו אורכה ולא הגישו, עוד חטפנו על חשבוננו, הציבור, 15,000 שקלים הוצאות. אני לא מבין את זה. התחלת כבוד השר אוחנה במשימה, או ממשלת ישראל במשימה, והדרישה היא נכונה, תכף אנחנו נדבר על זה, חייבים להקים את הוועדה הזאת. מדוע לא נעקתם כפי הפרוצדורה הנוהגת? הייתם חייבים להגיש תגובה תחת הציר. מקום בו לא הגשתם, חטפתם הוצאות, ויש פסק דין נגד המדינה, ובצדק רב. זה לא העניין שמחלקת הבגצים לא רצתה לעזור לשר אוחנה בתשובה, או שזה... אדוני, אני מחזיק את פסק הדין. אני מחזיק את פסק הדין. פסק הדין מדבר בעד עצמו. פסק הדין אומר, רבותיי, 3 המשיבים האלה נתבקשו פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, 5 פעמים, ליתן מטעמם תגובה תחת הציר, וביקשו אורכה, ולא ניצלו את האורכה, והתעלמו מבית המשפט העליון, חטפו בומבה בפנים. נורא פשוט, זה בצדק. אני חייבת להתעכב על העניין הזה. ההפניה לא ניתנה לשר המשפטים ניסנקורן, אנחנו סגורים על העניין הזה? מי שהגיש, תראי, בעתירות לבגץ, כן. אין שר משפטים אוחנה, יש שר משפטים. אז אני מניחה שהתשובה הייתה צריכה להגיע מניסנקורן, כי ב8 חודשים האחרונים הוא השר. 7 חודשים. מישהו, עוד פעם, שר משפטים היה צריך לתת תגובה. ראש ממשלה ומשיב 2 היה צריך לתת תגובה, ו4 ממשלת ישראל ה-34 הייתה צריכה לתת תשובה. זה לא משנה מי יושב על הכיסא, כן, של שר המשפטים. יש מוסד, משרד שנקרא משרד המשפטים, והוא היה צריך לתת כפי שדרש בית המשפט העליון במועדים קבועים ונקובים על פי סד זמנים, ועוד הלך לקראת המדינה ונתן פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, זרק אותנו מכל המדרגות. אבל פישר, אנחנו יודעים שניסנקורן התנגד לוועדה הזאת, הוא עשה רפורמה במרכאות, אני אומרת רפורמה במחש, ממש במרכאות, החליף שם 3 אנשים ועשה רפורמה, ומנדלבליט... אני מסכים. כן, ומנדלבליט גם... אם את רוצה לדבר על הרפורמה... ומנדלבליט גם התנגד לוועדה הזו, אז למה אנחנו מצפים? נכון, נכון. קודם כל... מזכיר הממשלה וראש הממשלה, אני לא יודעת למה לא נקטו עמדה בעניין הזה, כי זו ועדה חשובה, זו ועדה מאוד חשובה. היועץ המשפטי לממשלה חד וחלק התנגד לוועדה, והוא מסר את זה לבית המשפט העליון, והסמך זה פסק הדין גם ניתן, שהוא מתנגד. אבל מי שמגיש... המשיבים חייבים תמיד להתכבד, ויש נועל ויש פרוצדורה בבית המשפט, לא רק בבית המשפט העליון, גם בבית המשפט בתעבורה. במקום בו המדינה לא מקיימת את הפרוצדורה, היא חוטפת הוצאות, וזה מה שהיה. ולגבי שאלתך הנכונה, בעניין ניסנקורן, כל מסיבת עיתונאים עם הרפורמה במחש, זה הכל חרטה ברטה. לא בשפה משפטית, אבל אני אומר לך שזה חרטה ברטה. מה קרה שם אז? אין שום רפורמה. אני מחזיק, תשמעי, לא נעים לי להשוויץ, אבל את לפעמים ככה את מראיינת אותי ונותנת לי להנחתה. אני מחזיק החלטה טרייה משלשום, מ8 לחודש של השופט רוזן, על מחש ועל מחלקת המשמעת של המשטרה בפרשת גילה גזיאל, ראשת המש עם הדירות בירושלים, עם רוני אלשב ומני יצחקי. 12 עמודים של החלטה לקרוא ולהצטמרר. איך הטיוח בשפחדל, זה מילים שלי, השופט רוזן הוא הרבה יותר עדין מפישלר, איך הטיוח בשפחדל בפרשה כזו של ניצבת במשטרת ישראל,
בסיפור של דירות בשכונת רמות בירושלים, איך תיק הזה נמרח וטוייח במחש, ומחש אחרי חקירה דלילה החליטה להעביר את זה למחלקת המשמעת, מחלקת המשמעת כתבה לה, וזה מסמך שדלף לי מבפנים, ואל תשאלי איך, כותבת אני למחש... אני לא שואלת אותך איך, אני לא... אבל תספר לך, לא מתעסקת עם המקורות שלך. כותבת למחש, מחלקת, אל תעבירו לנו את התיק, אנחנו אפילו לא רוצים לנקוט בהליכים משמעתיים. אז היא קיבלה גילה גזיאל, הנחת סלב פעמיים. פעם אחת אני מזכיר לכם בפרשת המכרזים עם דנינו והילולה והשירים, שגם אז סגרו לה, כן. וחיכו שהיא תעזוב. והנה אותו מקרה, אחרי תקופה קצרה, שוב גילה גזיאל. זו החלטה טריה. אני מזכיר לך את ההחלטה של מחש, בעניין הניצב המפורסם עמי אשד, mm-hmm. שסידר לעצמו חנייה בשטח ציבורי בעיר כפר סבא, זוכרת? כן, כן, מחש... בוודאי. מחז, קלונה שלי. קיבל קידום מאז. צריך להגיד שגם העתירה הזאת... בוודאי, למחוז תל אביב. צריך להגיד שגם העתירה של גזיאל זה העתירה שלך, נכון? אני לא טועה בעניין הזה. ועמי אשד שוב הייתה מריחה בשפחתל, ואז מחש מתבקשה להעביר לי את החומרי חקירה להגיש ערר, ומחש סרבה להגיש לי את החומרים, כי יודעת מה יש בחומרים. כלומר, מחש חייבת בטיפול וברענון ובוועדת חקירה למין המסד ועד לתפחות, ויפה שעה אחת קודם. אז... אבל עשו פה חצי מלאכה, שר אוחנה. חבל. המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. אמת. פספוס גדול. כן, זה לגרשל לא. שאלה לסיום. אז מה בעצם הפתרון? הרי פעם מחש הייתה אצל המשטרה, ואז אמרו, לא, צריך להפריד, היא חייבת לעבור למשרד המשפטים. עכשיו משרד המשפטים גם יש בעצם מה שאתה אומר, שזה קומבינה. מה הפתרון? או מה קורה במקומות מתוקנים? יש פתרון נורא פשוט. הפתרון הוא פה נורא פשוט. לצאת מחוץ לריבוע ולהקים את מחש מחדש לא תחת משרד המשפטים, אלא להקים את הגוף הזה של חוקרים מקצועיים בראשות שופט בדימוס של בית משפט עליון או מחוזי, ולהקים גוף בלתי תלוי, מכיוון שמחש כפופה למשרד המשפטים, לפרקליט המדינה ולמשנה למומי למברגר. מחש צריכה להיות גוף בלתי תלוי, חיצוני, אובייקטיבי. תקראו את הדוח של השופט שפירא בקר המדינה, אני מראה לכם אותו פה. דוח מצמרר, 6,300 תלונות למחש עם 200 כתבי אישום, 3%, כל היתר מה איתם? משהו שמה לא בסדר. אני מזכיר לכם את ראשת מחש שנכנסה לתפקיד. מה היא אמרה? התפקיד שלנו, קרן בר מנחם. כן. התפקיד שלנו לשרת את המשטרה. לא גברת. התפקיד שלכם הוא לחקור. והתפקיד ש... אני לא יודע, אגב, איך רוני אלשך הצליח שמה להרבה ולהתערבב. אגב, אל תקשיבו רק לפישלר. יש שם אחד שקוראים לו משה סעדה. משה סעדה, כן. אתם זוכרים אותו? בוודאי, מספר כאן. הוא סגן ראש מחש. כן. אם אתם תראינו אותו, מה הוא יספר לכם על מחש? אז פישלר בטל ב-60, הוא בכלל הערת תחתית עכשיו אצלכם ברעיון. ואם אתם תעלו לשידור... כן. ואם אתם תעלו לשידור את דובי שרצר ממחש, כן. אז בכלל פישלר לא יעלה לשידור, כי כן. הם יעשו לי את העבודה. עורך הדין פיני פישלר, מחבר לואי די פינס, צריך להגיד, לא אמרתי בהתחלה, תודה לא רבה. לא נזרזל בו. תודה רבה לך, תודה. להתראות. טוב, מעניין הדברים. לא, אבל נדה אומר לך, אל תשאלי אותי מאיפה המקור. כן. ואת אומרת לו, אני לא שואל. מקום לשאול, להרוב. פישלר זה... בחקירה נגדית, אני צריכה לעשות לו. פישלר זה בונקר, תאמין לי, אני מכירה את הנפשות. שלום לשר שוסטר, שר החקלאות ופיתוח הכפר. שלום, שלום. שלום, יערה. כחול לבן. משדה בוקר, נחמד. יפה, רואים שם את הרקע שלך. האמת, כן, זה יפה מאוד. כן, היינו פה קבוצה של ח"כים במפגש עם אנשי המדרשה, התלמידים שהם בקפסולה כזאת, וניצלתי את העניין כדי לעסוק בעוד נושא שיכול אולי לעניין אתכם. הנחת קווי מתח, 14 עמודים ענקים, שהולכים לחייר באופן לא ראוי את מכתש רמון, ויש מחאה שנקראת מחאת העמודים. אני מקווה שנצליח למצוא את התקציב כדי להטמין את הכבלים, כבלי החשמל, שלא יחרו את זכיית החמדה הזו. זה עניין תקציבי? זה עניין תקציבי בעיקר, גם תכנוני, אבל אפשר לעשות את זה, חסר כמה 20-30 מיליון שקל, ואני מקווה שאפשר יהיה לאתר את זה, נראה אם בעזרת משרד האנרגיה, אולי קרן שטחים פתוחים ברמי, אני מקווה שנעשה את זה. זה משרד האנרגיה והמשרד שלך, אתה גם מופקד על זה בעניין הזה?
לא, לא, אני פשוט מתעניין, ואני מרגיש את עצמי אחראי כמו כולנו, על המראה, על הנוף, נוף הקדומים במחטש רמון, ראוי שלא יופרע על ידי קו מתח כל כך משמעותי שעושה עבודה חשובה, כן, הקו לאילת, אבל אין שום סיבה לא להטמין אותו ולשמור על הנוף, נוף הבראשית הזה, כפי שהיה לפני שהגענו. תגיד, אני חייבת לשאול, אנחנו משוחחים מפעם לפעם, יוצא לנו לשוחח לא מעט, אבל לפי מה שאנחנו רואים בסקרים, יכול להיות שאני בכנסת הבאה, מה שנקרא, יראיין אותך בתור פרשן, או בתור שר וחבר כנסת לשעבר. זה מדאיג אותי, השר שוסטר. לא, אז תראי, קודם כל אותי זה לא מדאיג, זה מדאיג ברמה הכללית, אני חושב שיש לי מה לתרום, ואני כל כך נהנה ממה שאני עושה. אבל בעיקר מדאיג אותי שאם אני לא אהיה שם, אז יכול להיות שאנחנו נהיה בסיטואציה שלא נוכל להשפיע כמו שרצינו, ואנחנו חושבים שהגיע הזמן לעשות שינוי, שינוי כיוון, ממשלה אחרת, ממשלה של אנשים ישרי דרך, שיותר נצמדים לטובת המדינה, ולא פחות משפיעים. אבל יש פה איזה, אני חייבת לומר לך בכנות, יש פה איזו תחושה של ורטיגו, אתם לא מצליחים להתרומם, האמירות, תכף נדבר על האמירות בכל עניין הקורונה, לא נראה שעושות לכם טוב. תראי, בקורונה לדעתי, אנחנו נמצאים בדיוק במקום שהתכוונו. מה שהתכוונו לעשות זה להוביל את הממשלה, והצלחנו להוביל את הממשלה למקום הנכון, בעזרת ההתעקשות שלנו על הטיפול הדיפרנציאלי, על המתווה הירוק, על כך שהסגר כשלעצמו הוא לא מספיק, על הידיעה של המחירים הכבדים של הסגר, שיש לו יתרונות גדולים, מסוימים, אבל יש לו גם חסרונות. בעניין של הקורונה צריך להגיד שאתם קודם כל הצלחתם להשפיע על המדינה שלפתוח את מערכת החינוך לפני חודש וחצי, שזה אחד הסיבות שאנחנו נמצאים היום במצב הקשה הזה. אתם התנגדתם לסגרים בצורה קיצונית מהחודש, עד לפני חודשיים הייתם פחות או יותר, מה שנקרא, לגמרי בטים קורונה. ומי לפני חודשיים, מישהו קדמו הבחירות, הפכתם להיות כמעט בטים הכחישי קורונה, לא ברמה האישית, כי אני ברור שכל אחד מכם מוערך ומובן, אבל ברמה התפיסתית הפכתם להיות בקיצוניים ביותר, בחבורה הקיצונית ביותר, שמכחישה את עצם הקורונה. להקת הכל סבבה קצת. איתן, אתה מגזים, ואני מקווה שאתה יודע שאתה מגזים בשביל לשאול ולאתגר אותי, זה בסדר גמור. אנחנו, לא, לא, ראינו את האמירות, ראינו את האמירות שדולפים מישיבות הקורונה, זה נראה... הדבר האחרון, תראה, אתה שלב אחד פחות מהדברים הברוטליים, הנבזיים של ראש הממשלה, כלפי בני גנץ וכחול לבן, שאנחנו רוצים... אבל בוא נדבר עניינית, השר שוסטר, בוא נדבר עניינית על המהלכים שלכם. רגע, עכשיו אני אומר את הדברים הבאים. אנחנו עומדים על כך, שהתפיסה המדעית איננה יכולה להסתפק רק ביתרונות שיש לסגר בבחינת מרחק בין בני אדם, ויש לזה יתרונות. יש לסגר עצמו, חוץ מהקשיים הכלכליים, החינוכיים, השפעה בריאותית קשה שצריך לשים אותה במשוואה, וזה כל מה שהתביקשנו, לשים את זה במשוואה. הראיה שהמדינה, הממשלה, המומחים של משרד הבריאות מבינים את העניין, ואנחנו נמצאים בתהליך הדרגתי, אני מציע לא להיכנס לדיכוטומיה. אני שמעתי היום שמעתי דוקטור שרון אלרועי פרייס שאומרת שאם בדצמבר היו מתקבלים החלטות אחרות, ואנחנו זוכרים להתנגד להחלטות הקיצוניות יותר, היינו במציאות אחרת לגמרי. זה לא אני אומר, היינו חוסכים דיברה על מספרים גדולים של מתים, זה לא אני אמרתי, אני מסתמך רק על המדעים, אני בקטע הזה לגמרי בבתים המדעי. ההצעה שלי לא הולכת אחורה, אם תלך אחורה לדצמבר, אני אלך לאוגוסט. לא, עזוב, לשבוע שעבר. המתווה הדיפרנציאלי. שבוע שעבר. בוא נלך קדימה. יש לנו מספיק בעיות, אנחנו בסיטואציה מורכבת, שבה צריך לנהג את המדינה, ניהוג עדין מאוד בין הוקטור הכלכלי, החינוכי, אמון הציבור, וההיבטים השונים של הבריאות. שוב, הסגר יש לו היבטים חיוביים בריאותיים, ורעים מאוד פטליים. השר שוסטר, אנחנו במקום של יציאה מסגר, שאם זה היה בסיבוב הראשון והשני, היינו נכנסים לסגר. תסכים איתי מבחינת הנתונים. ואני שומעת... קודם כל, רגע, איך את מסבירה? אז איך את מסבירה, יערה? כי יש וריאנט אנגלי. שהמומחים... לא, לא, אני מבין. אני רק אומר, איך את מסבירה שהמומחי משרד הבריאות, ראש הקבוצה, רן בליצר, הוא תומך במהלכים האלו שאנחנו אמרנו, בוא נתחיל... יום לפני, יום אחרי. מה שאני רק מבקש, להפסיק עם המניפולציות שהן יש להם היבט פוליטי. אני מבקש להתחיל להתייחס ברצינות לקטסטרופה, למורכבות
בואו נשתמש במונח מורכבות של הקורונה, של המשבר הרב תחומי הזה, ונתחיל לעבוד ביחד. אנחנו לא זקוקים יותר לגישה היסטרית, חד-כיוונית, חד-ממדית, אלא לגישה מורכבת שמכירה ביתרונות של סגר ובחסרונות שלו. וכרגע צריכים להתחיל להתנהל במתווה ירוק, במתווה שמעודד חיסונים, במתווה שמעודד את המערכת הבריאות. איך? אוקיי, זה מעניין אותי הסיפור הזה, כי ראיתי, אני רואה הדלפות מישיבת הקורונה. אגב, אתה יושב בישיבות האלה? אתה חלק מהצוות? בקבינט הקורונה אני לא, אני בקבינט לעניינים אחרים, כמו שאת יודעת, אבל בממשלה כן, ואנחנו אגב מאוד בעד שלא ידליפו מכוון מה שמתאים למישהו. לא משנה, זה דולף, אני לא מדברת על אותה הקלטה שדלפה. אני בעד לפרסם את הכל, כן. בסדר, אתה יודע, הדלפות זה מה שמדינת ישראל מתמודדת איתו, גם עם מערכת המשפט וגם עם כל מערכת, גם מערכת הכלכלית, הכל. השר שוסטר, מנדלבליט אומר בישיבת הלילה שאי אפשר להגביל אנשים לא מחוסנים מלהיכנס לבתי עסק. אתם אומרים, אנחנו רוצים לעשות תו ירוק. איך זה מתיישב? איך תפתרו את הסוגיה המשפטית הזו? אז אני מודה שכל העולם כולו צריך להתמודד ממש בשבועות, בחודשים האלו, עם השאלה של המקל והגזר. ובתוך זה להכניס שיקולים של כבוד האדם, חירותו. אין לזה תשובות פשוטות, אני לא משפטן. אני יודע שאני בהחלט מצדד במתן העדפות במסגרת החוק, עדפות גדולות למי שמתחסן, וככל האפשר להגביל במסגרת החוק את מי שפוגע בסולידריות שלנו. אנחנו כולנו רקמה ביולוגית אחת, ואני לא מוכן לקבל את המצב שבו אדם יחליט שהוא לא מתחסן ויתנהג כרגיל. זאת אומרת שאתה מקבל את החוק. זאת אומרת שאתה מעריך שאם יהיה מהלך חקיקתי, כחול לבן והליכוד סוף סוף יאחדו כוחות, יאחדו כוחות למרות מערכת הבחירות, וילכו למהלך מהיר של יום וחצי ולחקיקה מועדפת לתעדוף המתחסנים? אני חושב שצריך למצוא, אני לא רוצה כרגע להיכנס לפרטים, אבל העיקרון, התשובה שלי, כן, צריך למצוא דרך שבה ניתן גזרים גדולים מאוד למי שמתחסן ושומר על הבריאות של כולנו, ולמנוע ככל אפשר במסגרת נסבלת דמוקרטית, ולמנוע את התנועה החופשית של מי שבז לבריאות הציבור. טוב, השר שוסטר, שתי שאלות קצרות אחרונות. קודם כל ראיתי שלפיד מבקש מכם לגלות אחריות ולפרוש מהמרוץ. מה דעתך בעניין הזה? מכיוון שלפיד לא גילה אחריות ולא נכנס, לא הייתה שכם עם הקמת הממשלה בתחילת הקורונה, עם אלפי הרוגים ו-200 אלף, 200 מיליארד שקל, אז אני מציע שכל אחד יעשה את עבודתו. ישראל זקוקה בממשלה הבאה לכוח המתון הממלכתי של גנץ ושלנו, וכך יהיה. יש עוד סיכוי שמפלגת כחול לבן תשב עם לפיד אחרי כל הדם הרע שעבר ביניכם? אמרנו את זה מזמן, בני גנץ אמר את זה בצורה ברורה. בוודאי, גם עם לפיד וגם עם אחרים, אין שום סיבה שלא. אנחנו ששואפים שלום עם אויבים, קל וחומר, עם שותפים לשעבר. אבל אם נרוץ קדימה עכשיו, אנחנו נהיה שבוע לפני הבחירות, ותראו שמצבכם לא טוב, האם אתם תגלו אחריות למחנה, או תגידו, אנחנו בטוחים וסמוכים ובטוחים שנעבור בכל מקרה? מכיוון שבני גנץ ידוע כאדם אחראי, אז הוא ידאג, ואנחנו יחד איתו, לכך שנהיה בסקרים עם 7-8 מנדטים, והשאלה תהיה מיותרת. השר שוסטר, במידה ותצטרכו להקים קואליציה בתמיכת הרשימה המשותפת, מה עמדתך בעניין הזה? אומר כך, כל אזרחים הם אזרחים שווים, ואני מניח שהקו המבחין המרכזי הוא במי שמקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. ויחד עם זה אני מזכיר שנתניהו מהצד השני עושה מעשה שבגין לא עשה אותו, ומאמץ ליבו את הכהניסט המתחדש. אני מאוד מקווה אתה חושב שבלד ואיתמר בן גביר הם דומים? הם קיצוניים, ושניהם מעבר, פעם אמרו, אולי לא... ועדיין, יש לך ללכת לקרב, אם היא תלך לקרב, עם בלד או עם איתמר בן גביר? יש אחד ציוני ואחד לא ציוני ותומכי טרור. אז אני יודע למצוא מכנה משותף עם כל אדם, יש אנשים שאני לא מוכן לבצע איתם שיתוף פעולה פוליטי. כלומר, בן גביר לא, בלד כן? גם אם בן גביר בנושאים מסוימים, אני מניח שנמצא איתו שיתוף פעולה. לא ראוי היה שנתניהו יכניס אותו לבית המחוקקים. אבל לא תרכיב קואליציה, לא תרכיב קואליציה עם בן גביר, או בתמיכת בן גביר, לצורך העניין, תרחיש.
אני... לא, התשובה היא לא. התשובה היא לא, אבל עם הרשימה המשותפת התשובה היא... לא יודע מה יש במשותפת, היום המשותפת יש בה כל מיני מרכיבים. כן, המשותפת יש בה אנשים שתומכים בטרור, מעללים מחבלים, מעללים משפחות מחבלים. אני חושב, אתם יודעים, אני אגיד את זה הפוך על הפוך, אחד מההישגים או התרומות האחרונות, אני מקווה, של ראש הממשלה הנוכחי, זה המניפולציה אל מול ערביי מדינת ישראל. לא, כמובן שלא דיברנו על כל ערביי ישראל. השר שוסטר, זה לא נכון. ואני חושב שהלגיטימציה, אנחנו צריכים לעודד לגיטימציה להשתתפות פוליטית של רשימות שמרבית המצביעים שלהם הם ערבים, ולא לגמד את המקום שלהם. אני עושה הבדל בין ערביי ישראל לבין אנשים שתומכים בטרור. זה שני דברים שונים מבחינתי, וחשוב להגיד את הדברים. השר אלון שוסטר, תודה רבה שהיית איתנו כחול לבן. תודה רבה ואחלה נוף. אחלה נוף. פרסומות קצרות, מיד פינת שפת הגוף שלנו, יהיה מעניין. תחזרו אלינו אחרי הפרסומות. חזרנו חברים, הפינה השבועית שלנו, על שפת הגוף של הפוליטיקאים מעבר למילים, שלום לפרופסור צפירה ליכטמן, מה שלומך, האוניברסיטה העברית, והקריירה האקדמית אונו, מומחית לשפת גוף בתקשורת פוליטית. מה נשמע? מצוין, מצוין, מצוין. נו, על מה אנחנו הולכים היום? היום... נגיד שוב, כל יום רביעי עד כאן, פינה לא פוליטית, אנחנו מסתכלים נטו, מנתחים שפת גוף, כל מה שמסביב. כן, בדיוק. היום נסתכל על יאיר לפיד. אופה, יושב ראש האופוזיציה. יושב ראש האופוזיציה. נתחיל בכמה דקה נאום שהוא נסע רק עכשיו בכנסת. ונתרשם אחר. נסתכל רק על הלא מילולי. בואו נראה את הדברים. 4,738 אנשים מתו מהקורונה, וראש ממשלת ישראל אומר להם, הצלחה כבירה. זו הצלחה כבירה. פה ליד, בקפריסין, מתו בכל הקורונה 197 בני אדם. בשבוע האחרון במדינת ישראל מתו יותר. הצלחה כבירה. אפס אכיפת חוק, הצלחה כבירה. בנתב"ג, חודשים... על גבי חודשים מגיעים מניו יורק מטוסים מלאים חולי קורונה שבאים הנה לקבל טיפול רפואי, הצלחה כבירה. אפס טיפול בעסקים, 90,000 עסקים נסגרו במדינת ישראל, הצלחה כבירה. ראש ממשלת ישראל אומר לכל מי שסגר את העסק שלו במדינת ישראל, תדע, הצלחה כבירה. ואני חוזר עוד פעם על הנתון שאיתו התחלתי, 4,738 מתים. טוב, הייתי יכולה עכשיו לפרוס נאום על תוכן הדברים, אבל שלך. אנחנו רק על שפת הגוף. שלך. ואנחנו רוצים לחשוף את הסוד להצלחה, ואצל יאיר לפיד מה שמאוד מאוד מעניין, זה מושג מאוד מאוד חשוב בשפת גוף, שזה נקרא מיצב הגוף, זה הפוסטר, ומה שיאיר לפיד עושה הוא פשוט רוכן קדימה. עכשיו, הרכינה הזאת קדימה, היא ממש נחשבת לקסם תקשורתי. כשמישהו קצת עושה רכינה כזאת קדימה, הוא קודם כל משדר, אני בא לקראתך. אחד הכלים הכי חשובים לשכנוע, זה קצת רכינה קדימה. אגב, אנחנו לעולם לא נצליח לשכנע, לסחוף, להביא אנשים לשיתוף פעולה, להביא אותם להניע פעולה, כשאנחנו נהיה ככה אחורה. הרכינה הזאת קדימה היא הסוד שלו. היא לא יכולה גם לאיים? אז ככה. קודם כל, אנחנו רואים שכשהוא עומד על הפודיום, הוא מאוד רחוק מהזה. אבל אנחנו זוכרים עוד את הרעיונות שלו בתור עוד מראיין, שאגב, זה באמת סוד למראיינים, שקצת רכינה קדימה מייצרת איזושהי תחושה של קרבה, של אינטימיות. ובאמת, אנחנו זוכרים, הוא היה מצליח להוציא מהמראיינים הרבה מאוד דברים מאוד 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 אינטימיים, ואגב, שהם לא סיפרו בשום מקום אחר, בזכות זה שהוא יצר איזו תחושה של קרבה, של משהו בלתי אמצעי, שמשהו יותר שוויוני. אנחנו רואים אפילו במחקרים על מסע ומתן, כשאנחנו אומרים לאחד מהצדדים, רק תבוא קדימה פיזית בגוף, מיד הצד השני אומר, אני מרגיש שהוא בא לקראתי. עכשיו, הוא לא בא לקראתו בצורה מהותית, אבל עצם זה שאנחנו באים קדימה מבחינת שפת הגוף, זה קסם תקשורתי. מעניין. עוד דבר, זה כמובן, כמו שראינו, הקשר עין שהוא ממש מבט ממוקד, חודר,
ברור, זה לא סריקה כזאת של הקהל, אלא זה ממש לייצר את הקשר, דרך קשר עין, לייצר את הקשר הבין-אישי, לייצר את המחויבות, ועוד פעם, דרך זה, מצד אחד להשיג שליטה, ומצד שני להשיג איזושהי תחושה של חיבה ואינטימיות, וגם איזשהו מיקוד. אני מתמקד בכם, אתכם אני רוצה, אתכם אני מחפש. זה מה שהוא מייצר בעיניים, הוא לרגע אחד לא משפיל את המבט, אלא ממש, משהו ממוקד, ממש כדי לייצר את הקשר. וכמובן, האצבע המאשימה, שזה משהו שככה, באמת בנאום של כולו אשמה, זה האצבע המאשימה. ראינו את זה גם אצל מיכאלי קצת. כאן זה מאוד בולט, כי כל זה האשמה. וכל הזמן אנחנו רואים את האצבע המאשימה, שבעצם אומרת, יש פה אשמה, יש פה תלונה, יש פה נזיפה, וזה אצבע שאגב, בהקשר המנהיגותי, אנחנו תמיד מודדים עד כמה היא ישרה, או מגומגמת, מקופפת, חסרת קריזמה, או שיש פה משהו שהוא באמת אמיתי, שיכול להיות גם איזשהו סימן של אזהרה, וגם איזשהו סימן של איום או של נזיפה. כמה יאיר לפיד? הוא איש מומחה, הוא מבין, כמו שאת אמרת, כמה הוא מודע. כמה זה יוצא ממנו, כי זה שפת הגוף, אבל כמה הוא מודע. בסוף הוא שחקן, זה לא המילה, קודם כל הוא גם שחק בסרטים, צריך להגיד את זה, הוא שחקן במשותו, אבל כמה הוא מודע לדעתך? כפי ש... או שאת לא יכולה לדעת, את רואה את התוצאה. אנחנו יודעים שכל מי שעובד בפוליטיקה, מודע להתנהלות התקשורתית שלו, ואני יכולה להגיד שגם תמיד כשמתאמנים, אז מצליחים יותר. אגב, תמיד אנחנו גם רוצים לחפש מה לשפר, איזה טיפ הייתי נותנת לו לזה. אז בהקשר הזה כן הייתי אומרת, לשחק עם מיצב הגוף, זאת אומרת, לבוא לקראת, אבל גם לפעמים לייצר משהו זקוף יותר. זאת אומרת, של, זה איזושהי פוזיציה מנהיגותית. האם אתה רוצה לבוא למנהיגות ממקום יותר בגובה עיניים, יותר צנוע, יותר מתכופף, יותר אני בא לקראת, שזה התנועה בעצם שהכי מאפיינת אותו, או שאני באה למקום יותר חזק, קריזמטי, שיש פה משהו שגם שהוא מורם מעל. זאת אומרת, לפעמים אנחנו רוצים למצב מנהיגות שהיא גם מעוררת השראה. או היא מורמת, ואז באמת צריך, אז דווקא ההתקדמות עובדת לרעתנו. משהו על המימיקות אולי, על הפנים, על ה... הוא מאוד כועס, הוא מאוד כועס, ממש מחווץ את הגבות בכעס, אגב, לאורך כל, לאורך כל הנאום, וכאן אנחנו רואים איזשהו משהו מאוד מורכב מבחינה תקשורתית. כי מצד אחד זה כן מתאים למסר שהוא מעביר, זה מסר כועס, זה מסר מאשים, זה מסר נוזף, זה מסר שיש בו תלונה, אבל... אחד הפרמטרים הכי חשובים למנהיגות זה אופטימיות. אנחנו לא נלך אחרי מישהו שאנחנו לא מרגישים שיקח אותנו למקום טוב יותר. אחד הקסם של פוליטיקאים זה הנושא הזה של האופטימיות, של התקווה, שאני ילך אחרי מישהו שאני חושבת שהוא ייקח אותי למקום טוב יותר. ולכן, כן, אחד הסודות להצלחה זה, כן, מדי פעם, לייצר משהו אופטימי. זאת אומרת, אנחנו כועסים על דברים מסוימים, אנחנו אופטימיים, ובעיקר, בעיקר, עבור הצופים, התחושה צריכה להיות של, אתה לא כועס עלינו הרי, אתה כועס על הסיטואציה, אתה כועס על התפקוד של הממשלה, אתה כועס על התפקוד של העומד בראשה, אתה לא כועס עלינו. כן. והתחושה צריכה להיות שתהיה איזושהי הפרדה בין המסר המאוד כועס עבור, כלפי מקבלי ההחלטות כרגע, לעומת... אני חייבת לסיום לשאול שאלה על צבע השיער. כי נאמר, תראו, לפיד הגיע עם שיער שחור יפה לפוליטיקה, אבל אני שמעתי כמה אמירות במהלך השנים האחרונות, שצבע לבן נותן להם מראה יותר רציני. סמכותי. כן. אז... בתחילת דרכו, הקלף היה דווקא לנסות לייצר משהו כמה שיותר מבוגר דווקא. כן. בגלל שהוא הבן של, ובגלל שהוא יותר צעיר, דווקא נתן לו משהו יותר סמכותי ונשגב. ככל שמתקדמים בגיל, אני הייתי מציע לו רק הצעה אחת, לשנות את האינטונציה. אתה לא יכול, כשאתה מדבר על מתים, לדבר באותו קול, כמו שאתה מדבר על משהו אחר. אנחנו חייבים להיפרד. פרופסור צפירה ליכטמן, תודה רבה, היה מרתק, מומחית לשפת גוף, האוניברסיטה העברית והאקדמית, והקריירה האקדמית אונו, תודה רבה. איתן זליגר, תודה, תודה שהגעת לאולפן, היה מעניין, תודה רבה. חברים, תודה לכם שצפיתם עד כאן זמן כנסת. עודד מנשה, מיד אחרינו.